נתקלתי בפוסט הזה של אופיר ענבר, זכרו לברכה, שבו הוא בעצם כותב את מילותיו האחרונות לפני שהוא מתאבד בגיל 32. מצמרר לחשוב שיש אנשים שהם נמצאים סביבנו שמרגישים כל כך לבד, למרות שהם יכול להיות מוקפים באנשים. מיד שקראתי את המכתב הזה רצתי לגיטרה, כי זה הדבר היחיד שאפשר לעשות. לא טוב היות האדם לבדו, השגרה הפכה קורקה. כמה עוד אבכה בעיניים יבשות בלב, מה יהיה על הנשמה? ואהבה כמה היא חסרה, והזמן לא מרפא כלום. זמן ללכת, לצאת לחופשי, לעזוב את המחנק הזה. זמן ללכת, הנפש זקוקה לריפוי, היא כבר מתפורר. זמן ללכת. אהבתי את כל מי שבא מסביב מבלי לבקש חזרה. כמה עוד אוכל זאת לסחוב עליי, המחשבות כבדות נורא. ונשימה והזמן לא מרפא כלום. זמן ללכת, לצאת לחופשי, לעזוב את המחנק הזה. זמן ללכת, הנפש זקוקה לריפוי, היא כבר מתפוררת. זמן ללכת. או יום שטוף שמש אשוב עליכם, אשוב עליכם. אופיר ענבר, זכרך לברכה.